שלום וברוכים הבאים לטופ 10. אתם יודעים מה זה פטריות, נכון? אתם אוהבים את זה? כנראה שיצא לכם לראות כמה בסופר השכונתי, ואולי אפילו בטבע במהלך טיול. בסרטון של היום נדבר על 10 הפטריות הרעילות בעולם. לא תאמינו איזה פטריה נמצאת במקום הראשון, ומה היא יכולה לעשות לאדם שאוכל אותה. אוקיי חברים, אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. במקום העשירי, אמנית המוסקריה. הפטריה הזאת המכונה מדעית, אמנית המוסקריה, היא מין פטריות רעיל. עם הכובע האדום הבוהק הנראה מיד, עם כתמים לבנים. נראה כי הפטריה הזאת יצאה ישר מהאגדה. זה באמת נראה אטרקטיבי ומדהים. הפטריה הזאת מורכבת משני חומרים רעילים עיקריים. מתוכם האחד חומצה היבוטנית והשנייה מוססימול. כמה ראיות אף מגלות כי פטריות אלו נוצלו במכוון בטקסים עתיקים, שכן הן מובילות להרגלים מטורפים לאחר השיכרון. התסמינים מתרחשים בדרך כלל לאחר שעה של צריכה וכוללים בחילות, הזיות ואפילו משפיעים על מערכת העצבים המרכזית. בהחלט משהו שאני לא הייתי רוצה לנסות. במקום התשיעי, אנג'ל ווינג. האנג'ל ווינג שנמצאת ברחבי חצי כדור הארץ הצפוני, מקבלת את שמה קודם כל מאיך שהיא נראית ושנית, בגלל העובדה שהאכילה מציע סיכוי טוב לשלוח את האדם שאוכל אותה ישר לשמיים. כנף המלאך נחשבת בעת ובעונה אחת לאכילה, ונראה כי במשך מספר שנים לא דווח על הרעלות מצריכתה. זה השתנה בשנת 2004, כאשר כמעט 60 אנשים חלו לאחר שאכלו אותה ברחבי יפן. מתוך ה-60 האלו, מתו כ-17 מהם במהלך השישה השבועות שלאחר מכן. אופן הרעילות אינו מובן היטב בפטריות אלה, אך הוכרה חומצת אמינו ייחודית שהורגת את תאי המוח של חיות מעבדה, כמו כן ייתכן כי הפטריות הללו כוללות רמות גבוהות של ציאניד. בפעם הבאה שאתם שמים פטריות במרק, תוודאו שקניתם אותם מהסופר ולא כתבתם אותם באיזה יער. כי... טוב, נו, אתם יודעים את התוצאה. במקום השמיני, פודוסטרמה קורנודמה. פטריה נדירה זאת ילידת אסיה והייתה אחראית למגוון מקרי מוות ביפן ובקוריאה. גופה האדום שלה מורכב מרעלים עוצמתיים המכונים מיטוקוטוקסינים מסוג טריקוצ'ין, ויכולים לערוך מספר כשלים באיברים אצל אלה שהיו מספיק חסרי מזל בשביל לצרוך אותם. סימני ההרעלה מורכבים מאי נוחות בבטן, אור מתקלף, נשירת שיער, לחץ דם נמוך, נמק בכבד, אי ספיקת כליות אינטנסיבית, וכתוצאה מכך מוות אם לא מטפלים בו. בנוסף יכולה לחרפן אנשים שמנסים להגיד את שמה. יודעים מה? בואו נשחק משחק. תכתבו לנו למטה בתגובות אם אתם חושבים שאתם יכולים למצוא לשם יותר טוב מהפוטוסטם המשהו הזה. אני אתחיל. פטריית השד האדום. במקום השביעי, אמנית הוורנה. הפטריה הזאת מוכרת גם בשמה נוסף כפטריית הטיפשים. פטריית הטיפשים היא פטריה רעילה קטלנית המוכרת מסוג אמניטה. המין הפטריות הזה גדל במהלך האביב באירופה על עצים. הזימים והתבנית של פטריה שותה כולם בצבע לבן. בדומה לפטריית מכסה המוות, פטריית הטיפשים כוללת את חומר האלפא אמיניטין המזיק ביותר. בליעה של החומר הרעיל הזה גורמת לאי ספיקת כליות ובעיות בכבד. וואו, אם זה מה שיש במקום השביעי, אז מה יש במקומות הבאים? אני חושב שזה הסרטון הכי מפחיד שאי פעם עשינו. ומה אתם חושבים? תכתבו לנו למטה בתגובות איזה סרטון הכי מפחיד אתם חושבים שאי פעם עשינו. בואו נמשיך. במקום השישי, דף ויפקאפ. קונטילריוס ריבליוס, המכונה בדרך כלל דף ויפקאפ, הוא ללא ספק אחת הפטריות הקטלניות ביותר שנמצאו אי פעם. יש להם מראה דומה למיני פטריות אכילים רבים, אולם למעשה מכינים רעל הנקרא אורלנין. אורלנין הוא רעל קטלני ובעל משך אביון ארוך יחסית. כלומר לוקח הרבה זמן עד שמרגישים את ההשפעות מרגע האכילה. בדרך כלל לוקח יומיים עד 3 שבועות לאחר הצריכה. וכל זה בשביל לגרום לתסמינים כלשהם. מה שקורה הוא אי ספיקת כליות, ואף למוות אם לא מטפלים בזה מיד. רק שתדעו שיש בן אדם שישב בחדר שלו, ואשכרה קיבל כסף על זה שהוא המציא לפטריה הזאת שם כלשהו. זה ממש נראה כאילו הוא לקח פטיש, דפק כמה פעמים במקלדת, זרק את המקלדת מהחלון, ואז לחץ אנטר. ואם חשבתם שהפטריות הבאות ברשימה מסוכנות, חכו שתשמעו גם את השם שלהם. במקום החמישי, אייבורי פונל. הפטריה הזאת היא פטריית שרפרפים המצויה במדשאות ובמקומות דשא באירופה ובצפון אמריקה. מה שהופך את הפטריה הזאת לרעילה, לעובדה שהיא מכילה רמות מזיקות של מוסקרין. מין הפטריות הזה קטן, עם כובע בגודל של 2-4 סנטימטר. הגובה שלה הוא בין 2-3.5 סנטימטר, והרוחב בין 0.5 לסנטימטר 1.
ומה שקורה אחרי אכילת הפטריה הזאת הוא הרעלת שרירים, בנוסף היא גם גורמת לרוק מוגבר, זרימת דמעות והזעה לאחר 15-30 דקות מצריכה. צריכות כמויות גדולות עלולות לגרום לאי נוחות קיבה באופן קיצוני, בחילות, ראייה מטושטשת, שלשולים ונשימות עמלות. רמת השיכרון יורדת לאחר שעתיים, ומקרי מוות מאוד נדירים, אולם במקרים חמורים, מוות יכול לקרות עקב אי ספיקת לב ונשימה. אבל תסתכלו על הצד החיובי, לפחות יש לשם נורמלי. במקום הרביעי, אוטום סקול קאפ. הפטריות הללו נמצאות בכל רחבי חצי הכדור הצפוני, אפילו בקוטב הצפוני ובחלקים מסוימים של אוסטרליה. פטריה הזאת היא צומחת על עץ מת. הן פטריות מוזבות ונראות מאוד דומות למיני הפטריות למאכל. לשם כך, הן היו אחראיות למותם של בני אדם רבים. בני אדם בדרך כלל מתבלבלים בין הפטריה הזאת לפטריית האנוקי שהיא כן למאכל, ועוד מספר מיני פטריות אחרות. בדומה לפטריות הרעילות האחרות, גם גלירנה מרגינטה מכוסה בהם טוקסינים. אכילת הפטריה הזאת תגרום להקאות, שלשולים, פגיעה בכבד והיפותרמיה. הם חלק מהסימנים השכיחים בין היתר. האדם המושפע צריך לקבל טיפול עולם מיד. במקום השלישי, פולס מורל. הפולס מורל הוא מין פטריות הדומה למורלים אמיתיים מסוג מוצ'לה. מין פטריה הזה ידוע מדעית בשם גירומיטריה אסקולנטה. פטריות אלה ידועות כטעימות אך קטלניות אם הן נאכלות טריות מכיוון של מכילות מונומטילהידרזין. חלק מהאנשים אינם נפגעים מאכילת פולס מורל, בעוד שאחרים סובלים מהרעלות חמורות והם נהיים בעלי סיכונים בריאותיים ארוכי טווח. אז מה עם התסמינים? התסמינים כוללים בחילות, הקאות, כאבי בטן, שלשולים, סחרחורות, כאבי ראש, התכווצויות שרירים, נפיחות ועייפות. אנשים שאינם מטופלים עלולים לפתח בלבול, הזיות, התקפים וגם להיכנס לתרדמת. בקיצור, אתם לא רוצים לפתח כריזמה של חרגול ומוח של תרנגולת. במקום השני, אמניטה וירוסה. אמניטה וירוסה הם מין פטריות רעילים להפליא, משייכים לסוג אמניטה וכוללים את האמוטוקסינים הקטלניים. פטריות האלה נראים דומים מאוד לפטריות הכפתור הבטוחות למאכל, בשל כך אנשים רבים שלמעשה צרכו אותם בטעות התמודדו עם השפעות קטלניות. כאשר אוכלים את הפטריה בדרך כלל, לוקח כ-5 עד 24 שעות עד להופעת התסמינים. וכמה אופיינים ביותר הם הקאות, שלשולים, אי ספיקת כליות, הזיות והרס כבד. כן, אז אם זה מה שיש במקום השני, מה יש לנו במקום הראשון? מה מחכה לנו שם? כמה רעילה תהיה הפטריה ומה הן ההשפעות שלה? אז פרסומת אחת סתם, בואו נמשיך. במקום הראשון, אמניטה מוות. אמניטה מוות, או בשמה המדעי אמניטה פוליידס, היא פטריית בסיסה רעילה ביותר, מסוג אמנית, הנפוצה ברחבי אירופה ואיראן. הפטריה משגשגת הודות ליחסי הגומלין עם מיני עצים נשירים ומחדניים רבים. תפוצתה התרחבה מעבר לאזורי התפוצה הטבעית בעקבות התרבות של מספר עצים לצורכי נוי ויערנות, בעיקר אלון, ארמון ואורן. הכובע מופיע בקיץ ובסתיו. צבעו ירוק על פי הרוב, הנבגים והרגל לבנים. בדרך כלל המקרה הזה מזכירה אמנית מספר מיני פטריות אכילות כנרתיקית, דבר המעלה את הסיכוי להרעלה בטעות. אמנית המוות היא מושא למחקר רב. מרבית החומרים המשנים הפעילים בה בודדו, ביניהם הרעלן אלפא אמנתי, הפוגע בכליות ובכבד בצורה קטלנית. אז באיזה צורה אתם חשבתם שהוא יפגע בהם? צורה ידידותית? קוראים לדבר הזה אמנית המוות. למה ציפיתם? אז זהו, זה הכל היום. אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, מקווים עוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.